היום נטפל באקסבוקס סיריוס X, שהגיע בלי תצוגה, עם נזק רציני לשקע וקריאת פדים. אני מזמין אותך לראות איך מתקנים שלב אחרי שלב, עד תיקון ברמת המיקרו. אהבת את הסרטון? מזמין אותך ללייק. אם אתה מישהו שמתחבר לתחום של הקונסולות ומחשבים ובא לך לראות עוד מעט תוכן, כולל המלצות, כולל טיפים, ממליץ לך לעשות עוקב. שמי סלאבה, אני מנתיב טכנולוגי, ונעים מאוד.